לכן אומר הרמב״ם, שהלכות רוצח ושמירת נפש זה חדו. כי לרצוח בן אדם היום לא צריך לרצוח אותו בכלים, אפשר לרצוח אותו בפה, בלדבר אליו לא יפה, בלזלזל בו, בלהכפיש אותו, בלהגיד עליו דברים שתדעו לכם. אמר הרב מסלנטר, כמו כותב את זה הרב מסלונים, אומר כך קרש עץ, וכל יום תכניס בו מסמרים. יום אחד אתה עושה תשובה, אתה תגיד, הרסתי את הקרש עץ, תראה את המסמרים. אומר, ואתה תבוא לחזור בתשובה, ואתה תגיד, מעכשיו אני משאיר את הקרש עץ הזה, רק קרש עץ בלי מסמרים. מה אתה תחיל לעשות? להחזיר את המסמרים אחורה. אתה תביא את הפטיש, יש לו את המאחורה, את המזלג הזה, אתה תתחיל להוציא את המסמרים. אומר, ברוך השם, אחרי כמה דקות אתה תוציא את כל המסמרים מהקרש עץ. אתה תראה את הקרש עץ, חזר להיות נטו קרש עץ. אומר, אבל דע לך, מסמרים לא יהיו בו, הקרש עץ יהיה נקי ממסמרים. אבל חורים יישארו בו. החורים נשארים.